בוקר טוב, יום שני, מסכת מועד קטן, דף ה' עמוד א'. אם כן, הגמרא עוסקת בכל מיני פעולות שעושים על מנת לתקן את צורכי הרבים. הגמרא אומרת דבר מדהים, יוצאים לכווץ את הדרכים ולתקן את הרחובות ואת ההסתרטאות וכל זה, ומניין שאם לא יצאו ועשו כל אלו, שכל דמים שנשפכו שם, מעלה עליהם הכתוב כאילו הם שפכום. תלמוד לומר, והיה עליך דמים. זה פשוט דבר מדהים. זאת אומרת, לוקחים את הפסוק של פרשת המעקה, ושפרשת המעקה, שהיא באמת מתייחסת אל אדם שלא בנה את המעקה, וכתוצאה מזה מישהו נפל שם, לוקחים את פרשת המעקה והופכים אותה בעצם למקור להתבוננות על כל מידת האחריות שיש לו לאדם, שיש להם לאינסטנציות הציבוריות על הציבור. זה פשוט מדהים. כלומר, מידת האחריות הלאומית, האחריות של מנהיגי ציבור, היא ברמה הפרטנית, היא זהה לרמה הפרטנית, שזה באמת חידוש גדול. אני רוצה להתבונן בנקודה אחרת ולהעריך בה קצת יותר. בגמרא כתוב, מציינים את הקברות. שואלת הגמרא, אמר רבי שמעון בן פזי, ציון לקברות, רמז לציון קברות מן התורה, מניין? תלמוד לומר, וראה עצם אדם ובנה אצלו ציון. לכאורה, הפסוק הזה הוא פסוק מהכתובים. כנראה צריך לומר שלמרות שהפסוק הזה הוא מהכתובים, לגמרא משמע שכאילו העובדה שדבר כתוב, אפילו שהוא כתוב בכתובים, כאילו הוא כתוב בתורה. אומרת הגמרא, אמר לי רבינה לרבשי, עמי קמי דלייטי יחזקאל, מה נאמרה? אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת? ויש עוד מקומות שיש הלכות בדברי יחזקאל, ולפני שאמר יחזקאל, מי אמר אותם? אלא גמרא גמיר אלה. ואתה יחזקאל והסמכה אקרא. כאן ישנה מחלוקת גדולה בראשונים, למה זה כל כך פשוט לגמרא, שהגמרא אומרת, לפני שאמר את זה יחזקאל, מה נאמרה? מה זה מה נאמרה? אולי באמת רק יחזקאל אמר את זה. למה זה כל כך פשוט לגמרא שזה היה לפני כן? אז יש בדבר הזה מחלוקת גדולה בראשונים. אפשרות אחת משמע בדברי תוספות, וחלק מהראשונים שאמרו שלא מסתבר שיחזקאל אמר משהו ומשה רבנו עד יחזקאל לא אמר את אותו דבר, ואז בני אדם היו יכולים להיכשל באיסור הזה. אז לכן, אם באמת יחזקאל רצה להזהיר מפני איסורים, סביר להניח שהזרה כזאת היינו צריכים לקבל גם לפני כן. אבל בדברי הרמב"ן מצאנו נקודה יותר מהותית. הרי לא יכול להיות שיחזקאל הוא זה שחידש את זה, כי יחזקאל לא מחדש, נביא לא יכול לחדש דברי ההלכה. אז ממה נפשך? אם נאמר שבאמת זה דאורייתא, אז איך יכול להיות שיחזקאל חידש את זה? אנחנו לא לומדים הלכות מדברי נבואה. וכאן ישנה מחלוקת בעצם גדולה בראשונים. איך להבין את זה? האם באמת זה דבר פשוט שנביאים לא יכולים לחדש דבר הלכה בנבואתם או לא? יכול להיות גם, וגם את הנקודה הזאת צריך להעיר, שאלה הראשונים שחולקים, יכול להיות שהם סוברים שלא כל דבר שיחזקאל אומר הוא בהכרח דברי נבואה. יכול להיות שהוא אומר את זה מכוח מסורת התורה שלו, ולא מכוח הנבואה שלו בדווקא. על כל פנים, נמצאנו למדים שיש כאן מחלוקת גדולה בראשונים, האם החיוב לציין קברים, האם החיוב הוא חיוב דאורייתא, שהוא במסורת, ורק יחזקאל הוא זה שחושף את המסורת הזאת, אבל באמת מדובר באיסור תורה, או בחיוב מהתורה, או שמדובר בחיוב מדרבנן. לעצם המחלוקת הזאת, יש מקום להבין מה פשר החיוב לציין אותה. האם החיוב לציין הוא רק כדי למנוע מהכהנים להיטמע? ואז בעצם יש כאן איזושהי תוספת עזרה, תוספת שמירה, וזו הבעיה, או שיכול להיות שיש כאן איזשהו חיוב עצמי שאנחנו רוצים לומר שקבר של אדם צריך לציין אותו.
אגב, יש משמעות שזה אכן הפירוש, כי הרי בפשט המקרא לא חייב להיות שבאמת הציונים האלה נועדו למנוע ההלה, שהרי לפחות לפי שיטת רבי שמעון, מתים גויים לא מתמים באוהל, והרי בפשט הפסוק, הפסוק מדבר על כך שיעשו ציונים על עצמות הגויים, משמע שהבעיה שלהם היא לא הבעיה של אוהל, שהרי על גויים אין דיני אוהל, אלא יש איזשהו ערך עצמי לעשות ציונו לקבר של אדם כדי לנהוג בו כבוד וכדומה. שלום שלום ובוקר טוב.